שעת חברה בין רווחה לחינוך עם מיכאל מירו. ערב טוב מהצוות, כאן באולפן עירית ספיר, בירושלים הטכנאי חיים בריסקין, וכאן איתי באולפן בתל אביב רון וייס, ואנחנו עוסקים בתקשורת אחרת. נמצאים איתי כאן באולפן אהוד שם טוב, שאתה עומד בראש הארגון החברתי, טלוויזיה חברתית, ואתם מציינים עכשיו 4 שנים. ערב טוב לך. ודוקטור צוריאל רשי, אתה ראש החוג לתקשורת במכללת ליפשיץ ומרצה במחלקה למדעי המדינה בבר אילן. ערב טוב. ואני עושה חיבור ביניכם. אתה היית שותף עכשיו לעריכת מחקר על אופי סיקור התנגשות בין אזרחים ובין המשטרה בעיתונות פופולרית ואליטיסטית שנעשה בחסות המכון לאסטרטגיה ציונית, ואתם אהוד עושים בעצם טלוויזיה אלטרנטיבית. אתם עושים תקשורת חדשה, זה נחשב, כי זה באינטרנט, אבל אתם עושים משהו אחר, ואני אתן לך שאתה תציג בעצמך מה אתם עושים. אוקיי, קודם כל, אנחנו באמת גוף תקשורת עצמאי, כלומר לא ממומן לא על ידי הממסד, לא על ידי תאגידים. אנחנו קמנו מתוך איזושהי סיבה שאמרנו, המצב החברתי, כלכלי, פוליטי ממש עגום, ויש לזה הרבה סיבות, ואחת מן הסיבות זה התקשורת ואופן שהיא מציגה את הדברים, מה היא בוחרת להדגיש, מה היא בוחרת להדיר. וחשבנו שצריך להיות גוף שפשוט יציג את המציאות מנקודת מבט ביקורתית ומנקודת מבט אחרת, שישים דגש על הנושאים החברתיים ולא ייתן דגש לנושאים ביטחוניים וכלכליים ויעמיד אותם בראש כאילו הם העיקר, והשאר הוא במקום שולי יותר. אפשר לומר שאנחנו קמנו באמת כדי לזדוק את אותה הגמוניה, שאם אני אומר בכמה מילים על מה אני מדבר, הגמוניה זאת אותם מנגנונים חברתיים שמאפשרים את זה שרוב הציבור יאמין שהאינטרס שלו זה לאינטרסים של אותם אליטות. וככה בעצם התקשורת היא שותפה לאותו סדר חברתי ולאותה הגמוניה שאותה אנחנו רוצים לזדוק ולהציג, שיש פה בעצם איזושהי בעיה ויש מציאות שהיא אחרת. אני אשאל אותך שאלה לא נעימה. שאני שואל את עצמי, אני עיתונאי שעוסק בעניינים חברתיים כבר כמעט 32 שנה, כי אני כמוך מאמין בזה. אבל מה צורכים יותר? תסתכל מה צורכים האנשים. זאת אומרת, זה מין תסכול כזה של שנים. מה שצורכים יותר זה מה שמראים לאנשים. תקועים, כן, לא, בסדר. הם גם בוחרים. אני פעם נתתי גם דוגמה. אמרתי לאנשים, קחו עיתון שהוא מאוד פופולרי, ותשימו שם רק חדשות חברתיות אל מול הדברים הצהובים. עם היד על הלב, מה תקנו? ואתה יודע מה? אנשים אמרו, עם היד על הלב אנחנו נקנה את הצהובון, אנחנו נקנה את הרכילות. בסדר, אני בא ואני אומר, אנחנו רוצים די. אז אתה בא ואומר, כרגע אתה מסביר את המנגנון, למה תקשורת מסחרית תעשה דברים צהובים. אבל אנחנו באים ואומרים, לא כל התקשורת צריכה להיות מסחרית, ויש אחריות גם לתקשורת, גם כשהיא מסחרית. כך לדוגמה את מה שנמצא לנו על השבוע האחרון בסדר היום התקשורתי, גלעד שליט, גלעד שליט, גלעד שליט, זאת אומרת, זה משקף, לא מה שבאמת מעניין את רוב הציבור אולי, אלא זה משקף בעיקר חברה מיליטריסטית שמקדשת את החייל על פני כל דבר אחר. ואת כל הפרשנים וכל העיסוק הרגע סביב הנושא הזה, הוא משקף סדר יום צבאי, ביטחוני, מיליטריסטי, שוביניסטי, שקיים בחברה הישראלית, שהתקשורת מעצימה אותו ומבליטה אותו. הרי היא יכולה לסקר את המסע ומתן הזה באיזשהו היבט משמעותי, אבל לא לצבוע את הכל ולא לעשות תשדירים מיוחדים וכו', כי יש המון אזרחים שנהרגים ומתים והמדינה לא נוקפת אצבע לסייע להם בכלל. ופה צריך לראות, אני רק מציג את זה כדוגמה, זה לא שאני לא רוצה חלילה שהוא יחזור, צריך לעשות באמת מאמצים עילאים כדי להשיב אותו. אבל השאלה היא, במה מסממים לנו את הראש ואת העיניים, זה הזמן עכשיו לדעתי הכי מסוכן, כי זה הזמן שהפוליטיקאים יכולים לעשות המון החלטות שהם לא ישימו אותם בכותרות כרגע, כי כולם עסוקים בדברים, בדבר האחד הזה, וזה הזמן לקבל גם החלטות שאולי בסדר יום חברתי אחר או ציבורי אחר היה אולי קשה להעביר אותם או קשה לקבל אותם. דוקטור צוריאל רש, ערב טוב.
כשאני למדתי תואר ראשון, למדתי חינוך. והמרצים שלי לחינוך אמרו, תשמעו רבותיי, חינוך לוקח הרבה זמן, עד שורים את הפירות, עד שורים את הבוגרים, עד שהם עושים משהו בחיים. מה שמשפיע על הנוער זה התקשורת. צריך ללמוד תקשורת. וכשהלכתי ללמוד תקשורת, אמרו לי המרצים שלי, אתם יודעים לבד, תקשורת, מי זוכר את הכותרות של לפני שבועיים, ומי זוכר את העיתון של לפני שבוע, ומי זוכר מה הייתה הכותרת במהדורה אתמול בבוקר. ומה שמשפיע, אמרו לי אותם מרצים, זה החינוך. כי החינוך הוא שורשי, הוא יסודי, הוא על בסיס יומיומי. כלומר, אני חושב שמתוך הדיאלוג הזה שקיינתם עד עכשיו, ההבנה היא שאנחנו צריכים לחנך לתקשורת, גם לצריכת תקשורת וגם ליצירת תקשורת נכונה. אתמול ישבתי... חלק מכישורי חיים. זה חלק מכישורי חיים, אבל אני יכול להגיד לך שאתמול ישבתי בבית קפה ליד אוניברסיטת בר אילן, ויושבות לידי שלוש סטודנטיות בשולחן סמוך, מנהלות דיון ער שאי אפשר לפספס אותו בכל בית הקפה. ואתה מבין מהר מאוד שיש שני נושאי שיחה מרכזיים, רק הן פשוט לא מצליחות לחלק את הזמן. האם מי יגיע אל הקו הקצה בהישרדות, ומה ההבדל בין מה שקורה בערוץ 20 לערוץ 2 כשמדברים על האח הגדול. זאת אומרת, אנחנו צריכים גם לעסוק הרבה מאוד בחינוך לקראת צריכה נכונה, ביקורתית, בוגרת של תקשורת הבסיס יומיומי. אז אין, זה אני, בעצם... אני מסכים לחלוטין כן. שחינוך זה כלי מאוד מאוד משמעותי ומאוד נחוץ. מה שאנחנו באמת עושים בטלוויזיה החברתית, זה באמת להציג את הפער באופן שהתקשורת מציגה את החדשות. כי אנחנו פשוט לוקחים את העיתונים, בודקים את הידיעות, ובודקים את אותן אסטרטגיות תקשורתיות שבהן התקשורת נוקטת כדי להציג את מה שהיא מציגה. לדוגמה, הפער בין הכותרת לגוף הידיעה, איך צובעים לנו את הדברים, איזה כותרות מדגישים ומוציאים אותם מהקשרם, זאת אומרת דברים שמוציאים מהקשרם והופכים אותם לכותרת, ועוד המון דברים. כל הטרמינולוגיה וכל המילים... אתה עצמך לא גדלת מהמקצוע העיתונאי, נכון? לא, לא, לא. אתה לא עיתונאי. אני ממש לא עיתונאי, אני אזרח. וכל מה שאני עושה, אני עושה כאזרח ופעיל ואחד שלומד את הדברים תוך כדי. ובאמת רוב האנשים שלוקחים חלק בטלוויזיה החברתית ורובנו עושים את זה בהתנדבות, הם אנשים שהם באו דווקא מהמקום הזה של פעילים חברתיים ולא כאנשים שהם בוגרי חוג לתקשורת, שזה מאוד חשוב לי להדגיש את זה, שדווקא אנשים שבגיעים אפילו כבוגרים של חוג לתקשורת, הם תוך זמן קצר הם לא מוצאים כל כך את עצמם, כי הם מחפשים את עצמם בערוץ 2, ערוץ 10, זה ברור להם ש... אבל אתה יכול להיות רגוע, כי פה בארץ אין כזה דבר שאתה לומד להיות עיתונאי ואתה מקבל הכשרה כמו רופא, זה... אז גמרת תקשורת, או אני בכלל באתי מתחום אקולוגיה, למדתי אקולוגיה ועבדתי כאיש בארכיון של כל ישראל ולאט לאט נדלקתי ועבדתי כשוליה, זאת אומרת זה לא תהליך שלומדים ובשעה הקודמת דיברנו על אתיקה, אז גם לא, אין איזה כללי אתיקה שאתה חי עליהם בעצם. יש כללים, רק אף אחד לא חושב עליהם. אין כללי אתיקה לעיתונאים, זאת אומרת אין. למשל במקום שבו אנחנו נמצאים אמורים להיות כפופים למסמך נקטי, רק לא כל כך זוכרים. הוא לא מסמך אתיקה, הוא מסמך של כללי עבודה. כללי עבודה שקובע ארגון. זאת אומרת, זה לא אתיקה של מקצוע. זה כללי עבודה שקובעת רשות שידור, זה בסדר גמור, ככה צריך לעשות. יש את זה גם בבי-בי-סי. אסור להתבלבל, זה לא אתיקה. זה לא כללים שקבע איגוד העובדים או יש איגוד עיתונאי ישראל. אין לו כללי אתיקה לפעולתו. זאת אומרת, יש איזה תקנון, אבל לא נכנסים. זאת אומרת, יש משהו בכלל עם הסיפור הזה של הפרופסיה, של המקצוענות והעיתונאות. אני מניח שהמקצוע הזה כיום הוא די מקבל פנים חלשות באמצעות הטכנולוגיה, באמצעות זה שכל אזרח יכול להיות עיתונאי לרגע, מעצם זה שהוא מדווח, מעצם זה שהוא מתאר את המציאות מהנקודת מבט שבה הוא נמצא, שבה הוא רואה אותה, ולאותו רגע הוא עיתונאי. גם כשיש איזה אירוע ומתקשרים מהשטח לשאול איזה אזרח. ואני אשאל, האם אכן הוא עיתונאי? זאת אומרת... היום אין ספק שהעיתונאים איבדו את ממעמדם, וכשדיברתם מקודם על קשר של אליטות, ופעם היו אומרים שהאליטה התקשורתית היא באמת שוות מעמד לאליטות אחרות, היום מעמדם הרבה יותר התערער. מעצם העובדה שאני יכול לכתוב טוקבק, אני יכול לפתוח בלוג, אני יכול להקים אתר, ואני פשוט יכול לספר הכל על הכל.
למשל, נושא שהרציתי עליו אתמול, נושא של צנזורות. פעם היה הרבה יותר קל לצנזור הצבאי הראשי. החיים שלו היו הרבה יותר פשוטים. עכשיו אנחנו נמצאים תחת אפלת צנזורה מאוד דרקונית אולי, אפשר לומר, של, בהקשר של עסקת שליט. זה משהו שקשה היום לחסום אותו, גם במלחמת לבנון השנייה, גם בעופרת יצוקה. שבו אנשים ודיווחו. אגב, הזכרת מקודם את זה שאתה הגעת ממקום לא צפוי. מנחם הורוביץ התחיל ככה את הקריירה העיתונאית שלו, הוא היה מורה בבית ספר בקריית שמונה, נפלה קטיושה, הוא הרים טלפון לגלי צהל, תיאר מה שהוא רואה, אמרו לו, בפעם הבאה כשזה קורה, תרים עוד פעם טלפון. וכך הוא המשיך להיות ונהיה כתבנו בצפון. אגב, ואני אומר את זה, בתקופה שהיו הפיגועים הגדולים, בעצם הדווחים שלנו בשטח, ואני אומר את זה מעדות שאני כעורך, הכנסתי הרבה פעמים עדי ראייה, והיו עדי ראייה כל כך רהוטים, שנשמעו כל כך אמינים, אבל עדיין זה עד ראייה, הוא בן אדם שלא הוכשר למטרה הזאת, הוא לא בטוח שהוא מדייק, לא מתוך רצון רע, יכול להיות שהוא גם מוטה רגשית מדברים, בכל אופן, עם כל זה שאנחנו אומרים, לא מקצוענות, יש איזה תהליך שעיתונאים עוברים, שהוא תהליך השתפשפות בתוך הסיפור הזה, וכמו שאומרים, יש פידבקים, אתה מקבל איזונים מכאן ומכאן, ואז מתחיל להיווצר כמעין איזה מנגנון אתי שמפעיל אותך. אבל זאת בעיה שאצלכם אין. זאת אומרת, זה לא עניין שאנחנו כן מנסים. זאת אומרת, האם אתה תשמור למשל על כללי איזון? השאלה, מה זה אומר כללי איזון? זכות התגובה למישהו להגיב. זאת אומרת, אני היום יכול, נניח אם אני באינטרנט ואני לא עיתונאי, אני יכול לחרף ולגדף את האחים עופר בלי חשבון, ואוקיי, שיחפש אותי, שילך להגיד, שהוא יגיש... הרי הוא לא יתעסק איתי, כי זה כי... בשמה להתעסק עם פישי? זה אחד משמעי דברים שאנחנו בכלל לא עושים, אנחנו לא עוסקים בלגדף, אף פעם אנחנו לא... לא, אני אומר את זה בלשון נזר. אנחנו, תראה, לדוגמה, אנחנו עשינו כתבה על מאבק הקלדניות בדואר, שהן עובדות קבלן, ואנחנו תיארנו את כל המאבק שלהן, והן... הן ממלאות את הכתבה ברעיונות ובהפגנות שלהם וכו'. גם הזדמן לנו ועשינו מאמץ לדבר עם הפיגורה הכי עליונה שם בדואר, והוא נמצא בתוך הכתבה והוא נותן גם את משנתו. אין ספק שזה יותר באמת מקום של תגובה, זה לא שאני עכשיו רוצה לעשות איזון. אני בכלל לא חושב שתקשורת צריכה לעשות איזון. אני מאמין שכל תקשורת וכל כתב יש להם איזושהי אג'נדה, אם הם אומרים אותה או לא אומרים אותה, אם הם מאמינים בעולם, יש איזושהי אג'נדה, יש איזשהו סדר יום. הסדר יום של התקשורת בישראל הוא כידוע, הוא כלכלי, ביטחוני, ניאו-ליברלי, התקשורת היא תקשורת של בעלי הון, הדברים האלה מושרשים. מחלחלים מטה, והם מגיעים גם... מאוד, אבל כשאתה אומר את זה, אז אתה מכניס גם אותי לתוך הסיפור הזה, ואני, אתה יודע את דעותיי, אני נגד הניאו-ליברליזם. אני לא אמרתי שזה כל הכתבים, אני לא יחיד. דיברתי על גופי התקשורת. לא, אבל אתה רואה שגם מעסיקים אנשים כמוני. בהחלט. כדי באמת לתת את התמונה יותר... זה כדי לספק איזשהו עלה תאנה, אני מניח שהשאלה היא אם גוף התקשורת יעסיק אנשים כמוך כדי לשמות... את השטיח מהתפיסת עולם שלו ולהציג ולתת לתפיסת עולם אחרת להשתלט על גוף התקשורת הזה. ואני מניח שזה מה שהוא ישמור שלא יקרה. זה יהיה במינון המתאים כדי לתת איזשהו ייצוג ואיזשהו ביטוי ולא לומר שלא נותנים, אבל כן נותנים במינון כזה שהוא לא יכביד מדי. מיקי, צריך לומר לך, אבל אתה מהמלאכים הבודדים על האונייה הגדולה הזאת. עכשיו, זה שאתה עומד על הסיפון וצועק, אבל אני לא מסכים עם הכיוון שרב החובל לוקח. רב החובל לוקח את זה באמת לכיוונים כאלו ואחרים. במובן הזה, שגם אם אתה יכול להיות הכי חברתי, אבל התקשורת מסביבך היא תקשורת שהיא מסחרית, וזו האג'נדה שלה. ואם האג'נדה שלך היא חברתית, כבודה במקום המונח, אבל אתה רואה שישימו את זה במקום שהוא לא יהיה הפריים טיים. וזה ברור לכולנו הרבה פעמים למה זה כך, כי זה מפריע, זה איזשהו סוג של הוא אמר עלי תאנה, אני חושב שזה לפעמים אפילו זה איזשהו יתוש כזה שאתה יודע, מנסים לסלק אותו מדי פעם, אפילו לא מנסים לחבר אותו אלינו ולהתכסות בו. זה עצוב, אבל זאת האמת.
כעת בואו ניכנס למחקר שאתה מעורב בו, דוקטור צוריאל רשי, על אופי סיקור התנגשויות בין אזרחים ובין המשטרה. זה נושא שגם הטלוויזיה החברתית עוסקת בו רבות, אז בואו תציג אתה את הממצאים, ואנחנו נראה איך אתה מהמחקר ואהוד מהניסיון, כי הרבה כתבות שנערכו שם נגעו בנקודה הזאת, אמנם מכיוון אחר, מסדר יום אחר, אבל נראה קצת, נקבל את התמונה, אז בוא תציג אתכם. המחקר שאני ערכתי במשך כשנה במסגרת המכון לאסטרטגיה ציונית, בחן לראשונה את אופי סיקור ההתנגשויות בין אזרחים לבין כוחות שיטור במדינת ישראל בשנים 2006-2007. יחסית היו לא מעט הפגנות של אוכלוסיות שונות מחלקים שונים בחברה הישראלית, ובדקתי איך סיקרו בידיעות אחרונות ובעיתון הארץ את ההפגנות. ולקחתי בכוונה ארבעה... אתה מדבר על העיתון הכתוב, לא העיתון הכתוב, המודפס, לא המודפס, המודפס, ודאי, המודפס דווקא. ובדקתי ארבעה אוכלוסיות, בדקתי מתנחלים בהמונה, חרדים בהפגנות נגד מצד הגאווה, הפגנות של הסטודנטים נגד שינויים בשכר לימוד שנקבעו על ידי ועדת שוחט, והפגנה של דרוזים בפקין נגד כניסת כוחות משטרה. עכשיו, במהלך המחקר שמתי לב שהשפה משחקת כלי מאוד משמעותי בתוך הסיקור העיתונאי. כלומר, מתגלה לפתע פתאום עולם שלם של טרמינולוגיה שאמור לתאר מה רואה העיתונאי. עכשיו, זה לא שאני רוצה איזושהי ועדת חקירה לגלות מה באמת קרה בשטח, אבל העיתונאים בעצמם, כשהם מתארים את העובדות והכותרת שהם נותנים, והזכרתם קודם את הכותרות, הכותרות שהם נותנים או השמות שבהם הם משתמשים, משתנים מעיתונאי לעיתונאי ואפילו באותה הפגנה. כלומר, יכול להיות כתב לענייני חרדים שעומד בצד אחד של רחוב בר אילן, והכתב לענייני משטרה של אותו עיתון שעומד מאחורי כוחות המשטרה, הם שניהם מתארים שתי תמונות שונות לחלוטין, ומובילים איזושהי אג'נדה שונה לחלוטין, ומשתמשים בעולם מושגים שונה לחלוטין, כאשר אני טוען שחלק מעולם המושגים הזה הוא גם לא לגיטימי. עכשיו, במסגרת המחקר פניתי לרוביק רוזנטל, אדם יקר ומוכשר, וניסינו איכשהו לבדוק את המונחים הללו על השפה שבה מתארים. אני אתן לכם למשל דוגמה. התנהגות המפגינים יכולה לפעמים להיות מתוארת כמחאה, או כמחאה סוערת, כהפגנה, כהתנגשות, כמרד, כהפרת סדר אלימה, כקרב, מלחמה. ביום ראשון האחרון, נסעתי בירושלים ללמד, ויושבת לפניי גברת ופותחת את העיתון שהיא קיבלה בחינם בכניסה לאוטובוס, והכותרת שמתארת את הפגנת החרדים באינטל, הייתה שבת שנייה של מלחמה. עכשיו, ברגע שאתה בא ואתה אומר שהמפגינים נלחמים, וכוחותינו לצורך העניין, כוחות המשטרה שלנו, יצאו להילחם באלו שלוחמים בנו, אוטומטית אני משמיט את הלגיטימיות של כל מי שיוצא למלחמה נגד כוחותינו. עכשיו, זה פעם החרדים, וזה פעם ופעם זה המתנחלים, ופעם זה הדרוזים, תמיד יהיה מישהו שיציגו אותו בתור מי שמערער. עם זאת, אפשר לומר שהממצאי המחקר מראים שעל תחתית החבית של תחתית הליגה, של התיאורים הלא מחמיאים מתחרים ביניהם המתנחלים והחרדים, כשהסטודנטים זוכים להכי הרבה אהדה וסימפתיה. כשרוביק תיאר את זה, אז הוא אמר, אצל המתנחלים נלחמים, אצל החרדים מתפרים והסטודנטים משתוללים. זאת אומרת, אתה רואה שהאסוציאציות שעושות לנו זה שהם משתוללים, זה ילדים בגן, וכשנלחמים זה כבר עם נשק, וכשמתפרים, זה כאוס, זה בלגן. והמטרה שלנו בסופו של דבר הייתה לעצב איזשהו לקסיקון. איך מתארים הפגנה בצורה שיכולה להיות הכי הוגנת והכי הגונה. זה לא אומר שאנחנו מאמינים ומתממים כל ההפגנות אותו דבר, כל המפגינים נחמדים, כל השוטרים סימפטיים, אף אחד לא חושב את זה. אבל אנחנו כן חושבים שיש איזושהי סקאלה שלאורכה אנחנו מוכנים ללכת, ויש נקודה שבה אנחנו אומרים סטופ. להגיד שכמה אנשים, גם אם הם חסמו כביש, וגם אם הם לצורך העניין זרקו אבנים ואפילו הבהירו פח אשפה, הם עוד לא מרדו.
זאת אומרת, עוד לא הגענו לסיטואציה הזאת, שזה יש פה איזשהו מרד, משהו כזה שהמכבים מורדים באימפריה, או בוודאי לא ברמה של מלחמה של צבא מול צבא. תראה, אני, לפני שאני מעביר אליך, מספיק שאתה פותח את גלריית העיתונים, ואתה רואה איך כל אחד כותב על האוכלוסייה שהוא מייצג, אז אתה רואה את ההבדלים. אם זה עיתון חרדי, אז הוא מדבר על, בלשון יותר מרוכחת ומצדיק את המאבק. אם תלך לעיתון כמו ידיעות אחרונות, מעריב הארץ, אתה תשמע את הניסוחים שאתה מדבר עליהם. וזה מזכיר לי איזה סיפור. אתה יודע, הרי מה שאנחנו עושים, גם במחקר, אנחנו מספרים סיפורים, אחר כך אנחנו מנסים להדביק את זה לאיזה תיאוריה גדולה ולראות איפה זה משחק וכמה זה תומך בתיאוריה או סותר את התיאוריה. אז היו שני כתבים, לא נגיד את השמות, אני מדבר איתך לפני קרוב ל-25 שנים, ישבנו במערכת ורבו שני כתבים. מי זה היה? זה הייתה תקופה של שביתה בחינוך. כתב החינוך והכתב הכלכלי רבו, ופשוט זה דימה את המאבק שהיה בין האוצר למורים. אחד מצדד במורים, כמובן הכתב לענייני חינוך, וזה שבאוצר הוא מצדד באוצר. ויכול להיות שכאן, אני נותן את הסיפור הזה, כי יכול להיות שגם זה עובד משהו בתשתית, כי אתה גם אומר, הכתב לחרדים, וכתב המשטרה, כי כתב החרדים עושה לעצמו את החשבון, רק רגע, אם אני אתחיל עכשיו לתאר אותם בתיאורים שליליים, מחר אני לא אקבל אינפורמציה. ואותו דבר גם אומר לעצמו כתב המנהני משטרה. הכתב המשטרתי, הדובר יחרים אותי. ודאי. אם אני אגיד עכשיו שהמשטרה הייתה אלימה, אני אחטוף. הוא יגיד לי, אין לי סיפור, תתקשר אליי בעוד שעה, ייתן את זה לחבר שלי. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שהוא בקח ותן של עיתונאים, שזה גם מסביר קצת את הטרמינולוגיה, וזה קצת מוביל. אני מסכים איתך שיש משהו בסיסי, שורשי, בתפיסות החברתיות שלנו, במיתוג, או בהתניות שאנחנו, הפבלוביות, זאת אומרת, שאנחנו רואים מישהו, אנחנו נתק, זה מתויג אצלי פה, הוא במדף הזה או במדף הזה. יש כזה דבר. אני אגיד לך, אבל מה שמהרבה פעמים מאזן, זה דווקא אותם שני כתבים. זאת אומרת, שכתב אחד יכול לעמוד ולהגיד, רבותיי, המשטרה, לצורך העניין, ואני בכלל לא דיברתי על הטרמונולוגיה שהמשטרה מתוארת, לא רק המפגינים. אז כתב אחד יכול להגיד שהמשטרה השתמשה שימוש רב בכוח, לעומת זאת, או שימוש בכוח בלתי מרוסן, לעומת זאת, הכתב לענייני משטרה יגיד, היסמניקים הדפו את המפגינים. עכשיו, ברור לנו שהעדיפה הזאת לא הייתה עם קריות ככה מלאות בנוצות אבז. זאת אומרת, ברור לנו שהיה פה איזשהו סיפור, ואנחנו אף פעם לא מקבלים את כל הסיפור כמות שהוא. אז הפסיפס של הכתבים שמתארים, בוודאי עושה את זה. מה שאני יכול לומר זה שאין לי כל כך בעיה עם אותם כתבים והטרמינולוגיה שהם משתמשים, הבעיה היא בעיקר בזמן שידורים חיים. כי אז מה שהוא אומר, ככה זה מוצג. הבעיה בעיקר, רוב האינפורמציה היא לאו דווקא בשידור חי. ורוב האינפורמציה עוברת איזשהו סינון ואיזושהי עריכה, והבעיה שלנו היא עם האורחים. כי הם מקבלים את השפה השונה מכל כתב, אבל בסופו של דבר הם מעצבים את הכותרות, הם מחליטים מה יהיה בראש המהדורות ומה יהיה באמצע ומה יהיה בסוף ומה בכלל לא ייכנס. זאת אומרת, הבעיה שלנו היא בעיקר עם האורחים ובעלי התפקידים הקצת יותר בכירים, ולא עם הכתב הצעיר או לא הצעיר בשטח. מה שעוד רציתי להתייחס זה דווקא לתהות אולי אם המחקר הזה נעשה על ידי המכון לאסטרטגיה ציונית, אולי זה מסביר למה קבוצה מאוד משמעותית שמפגינה כל הזמן לא נכנסה למחקר, אם זה פעילי שמאל ואם זה פלסטינים שהם אולי נגלה לך סוד, ביקשו ממני אוקיי, תגיד את הסוד. הסוד הוא שביקשו ממני גם לעשות על מפגינים בנאלין, ואמרתי שזה מחקר נפרד, כי זה כל כך גדול, כי זה על בסיס קבוע, תחשוב, אלה הפגנות שהן כבר מתנהלות 3 שנים לפחות על בסיס שבועי, אנחנו מדברים על 150 הפגנות, ההפגנה הכי גדולה שאני מדבר עליה כאן, הפגנת הסטודנטים, לקחה 40 יום. כי זה לא הגון להשוות בין... לא משנה, ברגע שאנחנו מדברים על אלימות של משטרה, או התנהגות של משטרה, ואיך שהתקשורת מדבררת אותה, להדיר קבוצה כזאת, מתוך מחקר כזה, זה מעלה גבה... חוקר, סקרן על כל דבר, זה לא מעניין אותו. תודה על הסניגוריה. יכול מאוד להיות, אבל... כי ההפגנות בנאלין הן מרתקות. ההפגנות בנאלין הן מרתקות, אבל הן... וגם מבחינה מחקרית, הם פרויקט שיכול לעמוד מאוד מאוד בזכות עצמו, מהרבה מאוד היבטים.
מאחוז, אני רק הייתי שואל אם המכון לאסטרטגיה ציונית היה מרים את המחקר הזה, אבל זה לא... אני אומר לך, שעובדה שזה עלה, ואני זה שהורדתי את זה פשוט מגבלות זמן ויכולת. אז מה שאני... רק רגע, אנחנו עושים הפסקה קצרה לעדכון החדשות, אחרי זה ניתן זמן לפרסומות, אנחנו צריכים להתפרנס ממשהו, אין מה לעשות, ונשוב אל הדיון. זהו, חזרנו לשעת חברה עם האורחים שלנו, דוקטור צוריאל רשי, ראש החוג לתקשורת במכללת ליפשיץ ומרצה במחלקה למדעי המדינה בבר אילן, ואהוד שם טוב שעומד בראש הטלוויזיה החברתית. אהוד, בוא ננצל את ההזדמנות ככה, בוא תספר קצת על הטלוויזיה החברתית, ששכבר זמן רב לא דיברנו על זה. כן, פתחנו את התוכנית וקצת הסברתי אולי למה קמנו ומה המטרות שלנו. באופן כללי אני קצת אציג מה אנחנו עושים בפועל. נכון היום יש לנו מעל 350 כתבות וידאו שנמצאות באתר שלנו, יש לנו רשימת דיוור של מעל 15,000 נמענים שמקבלים כל פעם אלון דיגיטלי דרך המייל כדי להתעדכן בכתבות החדשות, אנחנו עובדים מאוד חזק באינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב וכל הרשתות החברתיות שדרכם אנחנו מפיצים את הכתבות שלנו. אלפי ועשרות אלפי אנשים נחשפים לתכנים שלנו מדי שבוע. אני אוכל אולי להדגיש כמה דברים שאנחנו עשינו, לדוגמה סדרה שעסקה במשפט ההומניטרי הבינלאומי, שזה הציגה לציבור נושאים שקשורים לזכויות אדם במצבי סכסוך, כמו לדוגמה מה תפקידה של המדינה בהגנה על אזרחים, מה זה דיני כיבוש, מה זה דיני מלחמה, מה זה עינויים, ולאחר מכן עשינו עוד סדרה של כתבות שבהם ניתחנו את האופן שהתקשורת מדווחת על אותם דיווחים עם איזושהי טענה שהתקשורת בעצם מטשטשת את אותם הפרות שעושה מדינת ישראל בשטחים הכבושים ובכלל באותן סוגיות שקשורות בסכסוכים המדיניים. סדרה של כתבות נוספת שעשינו, קראנו לה יוצאים לשנות, שבה נתנו במה לארגונים חברתיים שיציגו איזה אירועים, הפגנות, כנסים, הרצאות, ימי עיון יש, שהם קוראים בעצם לציבור להשתתף, כי רוב הארגונים החברתיים לא יכולים לפרסם את האירועים האלה במדיה הנפוצה, הדברים האלה מאוד יקרים, וכך אנחנו נתנו בעצם במה לארגונים חברתיים. אנחנו עושים תוכניות אולפן שבהם אנחנו מנתחים את התקשורת, את האופן שהיא מדווה אחת דיווחים שונים, אם זה דיווחים כלכליים, חברתיים, איך התקשורת משמרת את הסדר החברתי הקיים, ודואגת לשימור שלו ומשתמשת בשפה ובאותם, כמו שאמרנו, כותרות ושיקולי עריכה כדי לשמר את אותו סדר חברתי. אנחנו באופן די קבוע, שמעתי שבתוכנית הקודמת דיברת עם שי כהן מהמכללה החברתית-כלכלית ומכוח לעובדים, אז בטלוויזיה החברתית, מי שקשה לו מפעם לפעם לתרוח ולהגיע עד למכללה החברתית, יש לנו מדור של הרבה הרצאות מצולמות של המכללה החברתית שהן נמצאות באתר שלנו, כך שאנשים יכולים ללמוד דרך הבית על ידי צפייה בהרצאות של המכללה החברתית שהם נמצאים בטלוויזיה החברתית. ואין שום בעיה להיכנס לאינטרנט, טלוויזיה חברתית מיד מגיעים אליכם. כן, אין מנוע חיפוש שלא אציג בראש את הטלוויזיה החברתית כשתכתבו את זה. אנחנו בראש בכל, גם אם תרשום רק את המילה הטלוויזיה, אנחנו בראש. לפחות שם אנחנו בראש, וגם כל הנושא של כוח לעובדים ומאבקי עובדים, יש לנו המון המון כתבות חברתיות של, בנושאים שקשורים למאבקי עובדים, תוך ייצוג רב לעמדות ולדעות של אותם מפגינים ונאבקים ועובדים שנשללו זכויותיהם, או שבכלל זכות ההתארגנות נשללה מהם. המון כתבות שעוסקות גם בנושא של דיור, חינוך, בכלל קר נרחב של כתבות שהן לא מגיעות באמת לערוצים המסחרים. כשאני שומע את הדברים שלך, ואני גם מכיר את העבודה שלך, עוד אנחנו מכירים כבר הרבה שנים, אז אני חושב ככה, אתה יודע, עכשיו אנשים יושבים, צופים באח הגדול, אז אני אומר, חברים, האח הגדול הוא לא בטלוויזיה, זה בחיים שלכם, מישהו שפשוט, אני אגיד זה בשפה, אתה יודע מה, אני קצת אחבס, פשוט מסדרים אתכם, אותו אח גדול מסדר אתכם כל הזמן, לא רוצה להגיד דופק אתכם, זה המילה הגסה הזאת שאני אומר, כי בעצם יש איזה אח גדול, זה גופים ענקיים, זה טייקונים כלכליים, טייקונים ממשליים, שפשוט
מנהלים לנו את החיים, ואנחנו מתעסקים בכל מיני שטויות, מסתכלים על, על השכבות העליונות ולא מסתכלים לעומק, ובעצם מה שאתה אומר זה חומר למחשבה. כן, מה שחשוב זה שהאח הגדול וכל התוכניות רייטינג זה לא, לא, לא רק... אני מנסה, אני לקחתי בכוונה את אותה מילה כדי להשתמש, שתבינו שהאח הגדול שאתם מסתכלים שם, אתם בינתיים מפסידים כסף, אתם מפסידים בריאות, מזהמים לכם את האוויר. אבל, אבל זה לא רק זה, הבעיה היא שהתוכניות, תוכניות הריאליטיז האלה, הן תוכניות שהן בין היתר, יוצרות מודלים לחיקוי, הם יוצרים, אם כך, אנשים חושבים שבאמת אפשר להגיע להישגים על ידי קנוניות ותחמונים, וזה הופך להיות איזשהו סוג של מודל שאנשים אחר כך לוקחים איתם לחיים, ובמיוחד אנשים צעירים שזה מה שהם רואים. שאחר כך הולכים עם זה לפוליטיקה. הולכים עם זה לאן שהם הולכים לזה, אבל חבל שהם, באמת את זה מה שהם הולכים. כשאני מלמד את הסטודנטים שלי ממש בשנה הראשונה את התיאוריות הנאו-מרקסיסטיות על התקשורת, שמדברים על כך שהתקשורת מספקת את השעשועים ויחד עם הלחם זה מה שטוב להמון, ובגלל זה המון לא משנה שום דבר, הסטודנטים אומרים לי שאני פרנואיד. אני תמיד אומר להם שזה את המשפט, שהעובדה שאתה חושב שרוצפים, שאתה פרנואיד, זה לא אומר שלא רוצפים אחריך. כן, נכון. זאת אומרת, זה איזושהי תחושה שהיא הרבה פעמים גם מבוססת, ואתה דיברת רק על הדרה מסוימת. הרשות השנייה עשו מחקר לפני 6 שנים, קיים אותו פרופסור אלי אברהם, ושם באמת בדקו את ההדרה של אוכלוסיות שלמות שאנחנו לא רואים אותם על המסך, אפילו ברמה המגדרית. יש 50% מהאוכלוסייה בישראל נשים, אבל אנחנו לא רואים 50% מהזמן נשים על המסך. אולי כשהם מלאי בהישרדות, אז פותחים 50-50, או בכוכב נולד, מתחילים 50 בנים ו-50 בנות, אבל אנחנו לא רואים את ה-19% הערבים ו-15% הדתיים ו-14% העולים. אנחנו תמיד נראה את האשכנזי, החילוני, הוותיק, הסוציאליסט, זה שהוא באמת יהיה הפרוטוטייפ שכולם מצפים לראות אותו, ואם כבר יבואו ויזכירו מישהו מאותן אוכלוסיות, תמיד היום... יזכירו אותו בהקשר הסטריאוטיפי שלו. זאת אומרת... היום כבר אתה לא מראה את הסוציאליסט, אתה מראה את הקפיטליסט. את הקפיטליסט, הסליחה. נכון. כן. את הניאו-ליברל, כי לפי המשנה של הייק, האזרח הכלכלי, הוא קורא לזה האזרח המוצלח, האזרח הכלכלי הוא האזרח המוצלח. וזה מה שאנחנו רוצים, רק צריך לקרוא את הספרים, זה הכל. וממילא, בסופו של דבר, כשמראים את האנשים, מראים אותם רק בהקשר הסטריאוטיפי. כמה פעמים, תגיד, אתה גם כעורך חדשות תוכל להגיד את זה יותר טוב משנינו גם יחד. ברגע שיהיה רצח בתוך המשפחה, כמה זמן ייקח להזכיר בדיוק האם הוא היה עולה או לא? נכון. או חרד. כן. שזה נורא חשוב. בואו נצרף לשיחה שלנו את אמנון בארי סוליציאנו, מנהל שותף של יוזמות קרן אברהם. ערב טוב לך. ערב טוב מיקי, קצת קשה לי לשמוע אבל אני מנסה. טוב, אנחנו מכניסים אותך לדיון הזה פה, אנחנו מדברים הרבה על יחסי ממשל ובעיקר משטרה ואזרחים, ודוקטור צוריאל רשי עשה על זה אפילו מחקר על האופי השונה של הסיקור בין אזרחים, ואהוד שם טוב שהוא מהטלוויזיה החברתית מתעסק הרבה בנושא הזה, ואתם נוסעים, מסיעים קצינים בכירים של המשטרה לבלפאסט ולונדון, ואתם כן. מנסים לבחון מודלים איך משפרים את היחסים ואיך יוצרים אמון. כן, תראה, קרן אברהם מתעסקת כידוע בנושא של שילוב ושוויון בין אזרחים יהודים וערבים בישראל. זה הפוקוס שלנו. ואנחנו כבר בסביבות 7 שנים בעצם מסייעים למשטרה מצד אחד ולקהילה הערבית מצד שני לבנות איזה שהם יחסי אמון, או איתו לשקם את יחסי האמון שנפגעו בצורה כל כך אנושה באוקטובר 2000. וחלק מההמלצות של ועדת אור שחקרה את האירועים הטראומטיים ההם וועדת לפיד אחריה היו שבאמת צריך למצוא דרכים להגביר את התקשורת, את נפח התקשורת ואיכות התקשורת בין מפקדי המשטרה למנהיגות הערבית, להתחיל ללמד שוטרים וקצינים מה זה אומר בכלל שיטור בחברה רב תרבותית או שיטור בחברה משוסעת, מה זה אומר בכלל לתת שירות שיטורי הוגן ולא לתפוס את הערבים כמו שוועדת אור ציינה, שבמשטרה הייתה, שלטה איזושהי תפיסה של אויבות כלפי
הציבור הערבי. תשמע, כשמכוונים נשק למפגין, זה כבר ברור מה אנחנו. זאת אומרת שאני מזהה אותו כאויב נוראי. כמובן. לכן אני קורא לזה חיסול יותר. אני לא קורא לזה הריגה ולא כלום. כי ברגע שאני מכוון עם נשק, אני מחסל, אני רוצח. נכון שזה מדינה עושה את זה, ויש לה לפי ובר את כל האישור לעשות את זה בשמי. הייתה ועדת חקירה ממלכתית שיושבת בראשותה בראשה שופט עליון, והיא קבעה מה בדיוק, מה היו הדברים. אנחנו יודעים שההרג של 13 אזרחים ערבים נבע בחלקו לפחות מתחושת איום שחשו שוטרים שהגיעו לא מוכנים לאירועים שם, וגם בחלק מהמקרים הוראה לצלפים, אנחנו נוסעים את המקרים. אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה. לא, אבל אני בכוונה מדגיש את זה, כי פה מייצרים, בונים סיפור לאנשים, בונים סיפור, כי אני יכול לבוא ולהגיד על אהוד שם טוב, שמה, זה אני יודע, הוא מחבל, הוא עוד רגע הולך לפוצץ אותי, ואני צריך להיזהר, או שאני יכול להגיד, וואלה, זה הבן אדם הכי טוב בעולם שיכול להיות. זה השאלה של איזה דימוי אני בונה על בן אדם, איך אני מתייג אותו, איפה אני שם אותו, על איזה מדף. זאת אומרת, שאני שם אותו על מדף האויב, ברור שאני רואה אותו רק דרך כוונות, אם אני... כמובן, פה תראה, פה המשטרה כולה ראתה את תפקידה הראשי כלפי הציבור הערבי בתפקיד ביטחוני, בתפקיד מעין ביטחוני, והציבור הערבי ככה ראה, ולצערי עדיין רואה, ולא תמיד בלי סיבה, את המשטרה כגוף שנותן שירות שיטורי ומשפר את איכות החיים של האזרחים היהודים מצד אחד, וכלפי הערבים הוא רואה אותם באמת בפריזמה ביטחונית, ואת זה אנחנו מנסים לשנות. ושמחתנו במשטרה יש הבנה... טוב, זה דבר מבורך, ללא ספק. יש הבנה של הדבר הזה, ותראה, הנסיעה לצפון אירלנד היא באמת, היא מקבלת פרסום, משום שפה באמת צריכים את הקורס הבכיר ביותר במשטרה, את כולו, שכולל אנשים בדרגות מאוד בכירות, ואנחנו לוקחים אותם להראות להם מודלים של שיטור הוגן כלפי מיעוט. אבל אתה יודע, אנחנו עובדים גם עם טירוני משטרה וגם עם קצינים וגם עם... אני עושה איתך עסקה עכשיו. אמנון ברי סוליציאנו, גם הקו לא כל כך טוב, היה לי חשוב קודם להעלות את הסיפור הזה. לכשהם חוזרים, אני מזמין אותך ועוד כמה קצינים כאלה לאולפן. אני רוצה לראות באמת, ונשאל אותם שאלות קשות, ולראות מה השתנה אצלהם. כמו שאומרים, מה השתנה הלילה הזה? כן, ברצון. אני מקווה שיהיה לנו ולהם מה לספר. נו, מניסיון העבר, אני חושב שזה יכול להיות לא רע. תודה רבה לך. תודה ולילה טוב. זהו, אנחנו חוזרים, ועכשיו אנחנו, כמו שאומרים, בריצות מרתון, אנחנו בסבב הסיכום. דוקטור צוריאל רשי, ראש החוג לתקשורת במכללת ליפשיץ ומרצה במחלקה למדעי המדינה בבר אילן, ואתה אהוד שם טוב, שעומד בראש הטלוויזיה החברתית, שמציינת 4 שנים. אז בואו, ננסה באמת להגיע, כמו שאומרים, לשורה התחתונה. איזה תקשורת היינו רוצים? איך היינו רוצים שידווחו לנו על החדשות, או איך היינו רוצים שישקפו לנו את החיים שבהם אנחנו נמצאים? אוקיי, אני אולי אומר את הדברים שלי בהקשר של הדובר ששוחח בטלפון מקרן אברהם. מצוין. אז אני חושב שלמשטרה הייתה הזדמנות להשתפר באופן שהיא נוהגת כלפי המפגינים מאז אירועי אוקטובר, והיו לא מעט הזדמנויות. ראינו את זה במלחמה האחרונה לדוגמה בעזה. עכשיו, ובהקשר הזה גם התקשורת, כי התקשורת או שצנזרו אותה, והרבה פעמים צנזרה את עצמה, והרבה פעמים היא לא פרסמה בכלל את ההפגנות של הפלסטינים תושבי ישראל, של פעילי שמאל, של המתנגדים למלחמה. היא לא נתנה לזה שום קול, שום הד, שום ייצוג, והשתמשו גם בכל מיני מנגנונים שבהם לקחו את אותם פעילים ופשוט מנעו מהם לארגן את ההפגנות, על ידי זה שנתנו להם מעצרי בית, איומים וכו'. התקשורת באותה תקופה הייתה התקשורת הכי אחידה, כל הרשתות
ברשתות, היו כל מיני אלופים, פרשנים צבאיים, בכל אחיד שציטד במלחמה. ואם זה... נחזור לאירועי אוקטובר, אז התקשורת שם דממה, היא לא הייתה בהחלט. תקשורת ביקורתית, היא קיבלה את זה כעובדת חיים, כמו שהיא קיבלה אחר כך את מה שעשו למפגינים בהמונה, כמו שהיא קיבלה את הגירוש. יש פה, התקשורת כל הזמן משלימה עם הממשל שעושה את פעולתו בעצם. בהחלט, ואם אתה שואל איזה תקשורת אנחנו רוצים, אנחנו רוצים תקשורת שהיא תהיה ביקורתית כל הזמן, שהיא תבין מה זה הערכים של דמוקרטיה מהותית, שהיא תבין שאומרים כלב, אפשר לומר שהיום הטלוויזיה החברתית זה הכלב הנשכני של הדמוקרטיה, כי בעצם התקשורת עצמה היא ממש כבר לא מממשת את הדבר הזה. אתה יודע איך קרא לזה דן עומר עליו השלום, שהיה בעולם הזה נמר של נייר, איש מבריק, הלך לעולמו בגיל מאוד צעיר, כתב לבים. וזה אומר הכל. בוא ניתן לצוריאל. לשאלה שאתה שואל, צריך לתת איזשהו איזון, אני חושב. ג'פרסון, הנשיא השלישי של ארה״ב, אמר שאם הוא היה צריך לבחור בין ממשלה ללא עיתונות לבין עיתונות ללא ממשלה, הוא היה בוחר בלי שום פיקפוק באפשרות האחרונה. כי אנחנו יודעים איך נראית חברה שבה יש ממשלה ואין בה עיתונות, והרגע הזכרתם מה קורה כשהעיתונות מיישרת את השפה שלה לצידה של הממשלה. עם זאת, כשאתה שואל אותי מה הייתי מצפה מהעיתונות, דבר ראשון הייתי מצפה ממנה לקצת ענווה. חיים כהן פעם נתן רעיון בעיתון על המשמר. אני אקרא שתי שורות משהו אמר שם. הוא אמר, אני איני מצפה מהעיתונות שתהווה גורם מוסרי. אני מודע לכך שהעיתונות מזייפת ומסלפת ומשקרת. אם יש לי טענה כנגד העיתונות, זה בעניין אחד בלבד, שהם באמת מאמינים שהם יודעים יותר טוב מכולם. זאת אומרת, וחיים כהן אומר את זה ב-86, ואני לא חושב שהרבה השתנה מאז. וזה אחד הדברים שצר לי עליהם. אם היה נכונות ללמוד, והייתה נכונות להפיק לקחים, והייתה נכונות להודות בטעויות, ויכולת להכיל גם אמירות לא כל כך פופולריות, כמו האמירות שאתם עושים בטלוויזיה החברתית, ואני באמת חושב שהאמירות שלכם יכולות לעצבן הרבה מאוד אנשים, בעלי הרבה כוח, כמעט מכל כיוון שרק אפשר לדמיין. אמרתי לך מקודם בהפסקה פרסומות שאני מקומך הייתי בודק את האוטו בבוקר לפני שהייתי נכנס, אבל אני באמת חושב שהייתי רוצה עיתונות שהיא נושכת והיא נובחת, אבל היא לא כזאת צהובה, כי אני חושב שההישרדות של אנשים בעיירות הפיתוח יותר חשובה מההישרדות שלהם על האי בפיליפינים. אוקיי, טוב, קודם כל אין לנו רכב, זאת אומרת, לאף אחד מהפעילים בטלוויזיה החברתית אין רכב, יש אופניים או דברים, תחבורה ציבורית, אז אנחנו מסוגלים פאנצ'ר. פאנצ'ר באופניים, אז בהחלט יכול להיות, כן. אבל בהחלט קיבלנו איומים, כמו אנחנו יודעים איפה אתם נמצאים, ונשרוף אתכם, ונרצח אתכם עם אימיילים, עם שמות של אנשים, שאפשר היה אפילו גם לזהות מי האנשים, בסדר, אז... בסדר, אנחנו מכירים את ההתלהמות הזאת, היא קיימת בכל, מול כל ארגון לשינוי חברתי, שבאמת שם את זכויות האדם בראש. משהו, משפט ככה לסיום, אנחנו חשוב לנו להביא את המסרים שלנו בכל מיני אופנים, אנחנו לא עושים את זה רק דרך המרחב של האינטרנט, אנחנו משדרים גם בערוץ 98 פעמיים בשבוע, אנחנו, יש לנו פרויקט שאנחנו קוראים לו הטלוויזיה החברתית הנודדת, שאנחנו מגיעים לכל מיני קבוצות, לכל מיני קהילות בארץ, ואנחנו מראים להם בפועל את התכנים שלנו ויוצרים איתם דיון, ככה שאנחנו מגיעים לאנשים גם שאין להם אינטרנט, או שלאו דווקא ביוזמתם הם יגיעו לאינטרנט, וכמובן מול מרצים יש לנו אסופה של תקליטורים שאנחנו מביאים את זה למרצים ואנשי אקדמיה כדי שהם יקרינו את זה בזמן שיעורים והרצאות. ממש יש טקס העברה של קלטות תקליטורים. תקליטורים, התקדמנו כבר. זהו, אז חברים, אני חושב שקיבלנו הצצה באמת לתקשורת אחרת למה שאנחנו באמת היינו רוצים, גם כאנשי מקצוע וגם מאזינים, צופים, קוראים. תודה רבה לכם דוקטור צוריאל רשי ואהוד שם טוב, ותודה גם לצוות שהיה איתי כאן, עירית ספיר, רון וייס וחיים בריסקין. ערב טוב ממני, מיכאל מירו, נתראה בשבוע הבא.